ברוכים הבאים ליום ארוך של שידורים כאן בערוץ הספורט. הרבה ענפים, אבל אנחנו היום באבן יהודה בפעם הראשונה עם חצאי גמר גביע המדינה לנשים. באבן יהודה, קוף קוף תל אביב, בהופעה שנייה בהיסטוריה בחצי הגמר מול מכבי אקסטי חיפה שרוצה תואר ראשון בהופעה חמישית רצופה בחצי גמר גביע המדינה. שלום רב, ברוכים הבאים לערוץ הספורט, אהלן סגי. אהלן. הפתעה אחת מקוף קוף, האם תהיה הפתעה במשחק הזה? קרוב לוודאי שלא, אבל אם יש כבר הפתעות בהבדלי רמות האלו, זה בדרך כלל בכדורף נשים ולא בכדורף גברים. מה מדובר פה הערב במשחק גברים, הייתי אומר לך חבל הזמן, 3-0, בואו נקפל את הדברים ונלך הביתה. מכיוון שזה נשים, הכל יכול לקרות. סך הכל, מכבי חיפה, קבוצה טובה יותר, ניצחה עונה בליגה את קוף-קוף תל אביב פעמיים. נכון שבמשחק אחד קוף-קוף עוד סיפקה מערכה מעניינת, אבל הסיפור זה מכבי חיפה. שוב ושוב מגיעה למעמדים הללו ולא מצליחה להגיע לרגע האמת, לא מצליחה לקחת תואר. תראה, קודם כל ספורטאים ברמה גבוהה צריכים זיכרון לטווח קצר. אם נתחיל לחשוב מה היה בשנה שעברה ומה לפני שנתיים וכמה כסף השקיעו וכמה אכזבות היו, לא נגיע לאף מקום. כל שנה זה תקווה חדשה, כל שנה זה שאיפות חדשות. יש פה רוסטר לגמרי, כמעט לגמרי חדש בחיפה. עוד מעט תתקן, יש גם שחקנית חדשה שמגיעה מהליגה הטורקית. חיים קסל, אתה יודע, הוא לא יושב בשקט, הוא רואה שהעסק לא עובד, שהעסק חורק, הוא עושה את החילופים במקומות הנכונים. יש לו בור של כסף? שמע, אני לא יודע, אבל אפשר רק להעריך אותו על זה, שהוא מביא כסף לכדורף, זה לא משהו שרואים אותו בכל מקום. מסכים איתך לחלוטין, בואו נשמע איך שתי הקבוצות מגיעות למשחק הזה עם הכותרות הראשונות, אסף אקרמן, אהלן אקרמן. שלום אלובני, שלום סגי, אין בור של כסף מאוד מאוד גדול לחיים כסף, אבל יש בהחלט מישהו שעומד מאחוריו, וודי אנג'ל, אנחנו יודעים ששם יש לא מעט כסף, אבל אנחנו גם מברכים מאוד על התמיכה הזאת בכדורף הישראלי, וחיפה בהחלט רוצה סוף סוף להניף תואר, משהו שכל כך חסר לקבוצה הזאת, ויכול להיות שבאמת זאת ההתחלה והמסע אל עבר הגביע מבחינתה של מכבי חיפה. נכון, גם יש לה היום מתנגד כמו שצריך, והפעם זה מתנגדות קוף קוף תל אביב, שחולמות לעשות פה סנסציה מאוד מאוד גדולה. אנחנו מקווים שעוד קצת קהל יגיע לכאן לתוך האולם, ונראה פה באמת אווירה מחשמלת אמיתית, כמו שמגיע לחצי גמר גביע המדינה. תודה אקרמן, מה שבטוח מאוחר יותר מחכה לנו משחק מאוד מסכן, גרנד קלאסיקו בין הדאבליסטית הפועל כפר סבא לעירוני קריית אתא. זה משחק פתוח בליגה, הם הגיעו פעמיים לחמש מערכות. פתוח לגמרי, אי אפשר לדעת מה יגמר שם. אבל צריך לעבור את המשחק הזה ולראות איך מכבי חיפה מגיעה לכאן. בסך הכל בשישי האחרון היא הייתה אמורה לשחק מול הפועל כפר סבא, משחק שאפשר לומר פוצץ בגלל תנאי מזג האוויר. חדרו מים לאולם בחיפה, אקרמן יעדכן אותנו מה פסקה ועדת הליגה. כן, בעניין הזה, אבל מכבי חיפה עם סגל טוב יותר אחרי מסע אירופי העונה גבוהה יותר בטבלה. נכון, תשמע, וחיים קסל בנה את הקבוצה הזאת עם כל הכבוד לקוף קוף, לא כדי להתמודד בחצי הגמר נגד קוף קוף, הוא בנה את הקבוצה הזאת כדי להתמודד משתי קבוצות, עם קריית אתא ועם כפר סבא. מתחילת העונה אנחנו רואים חריקות במערך של חיים קסל, בעיקר בכל מה שקשור למשחק ההתקפה. הקבלה זה האלמנט הטוב ביותר של חיפה, עושה את הקבלה הטובה ביותר בליגה, אבל בכל מה שקשור להתקפה, אנחנו עדיין לא רואים שם דברים טובים אז מספיק. אז בואו נתפקד בהתקפה, נתחיל ונדבר על המוסרת שני פחם, היא הגיעה בעונה שעברה, אחרי עונה אחת בבונדסליגה, תלו בתקוות שהיא תהיה זו שתעשה את השינוי בקבוצה. שמע, מדברים כל הזמן על האכזבה מחיפה, אתה יודע, במאני טיים, בגמר גביע, בפלי אוף, אני חושב שדווקא אחת השחקנות הבודדות בחיפה, שכן, מה שנקרא, הייתה value for money, זאת שני פחם, הביאה את הניסיון שלה מהנבחרת, קיבלה הרבה מאוד ביטחון מהנבחרת, והביאה הרבה מאוד יכולות, היא סיפקה הצגות יפות מאוד כשהיה לחץ במשחקים שלא היה מהם חזרה, ואני חושב שזה לא הבעיה שלך עם כסל העונה. נתמקד גם באוקסנה בוליגה, את היכולות יש לה, שחקנית גבוהה מאוד, מסוג השחקניות שאנחנו לא רגילים לראות בליגה שלנו. היא הייתה אמורה לעשות את ההבדל בין חיפה לכפר סבא ולקריית אתא, זה לא קורה עדיין. כן, אבל היא צריכה גם צוות מסייע, ובינתיים היא מספקת את הסחורה מבחינת הנקודות ומבחינת ההנחתות, מקום חמישי בליגה, גם בצבירת נקודות, גם בצבירת הנחתות, אמרת גבוהה, 2-0-1. לשחקנית זה כמו שאנחנו נראה פה שחקן גבר 2-20, משהו כזה. אתה יודע, הפרופורציות בינה לבין הרשת זה משהו מדהים, אנחנו נראה את זה עוד מעט. היא בטח השחקנית שאליה ילכו ברגעי הלחץ. אני מבטיח לך שאם היית מאמן הפועל כפר סבא, כמו שהיית בעבר, קבוצה כמו חיפה, הייתה קבוצה גבוהה גם בגברים. יכול להיות, או שכן או שלא. אקרמן, בוא נדבר על מכבי חיפה.
כן, דיברתם בעצם על הרכש החדש של מכבי חיפה, על אנדרושקו, תשמעו, זה חתיכת סיפור מה שהיא עברה בתקופה האחרונה בטורקיה, ולא בגלל שהיא לא הייתה טובה, אלא בעיקר בגלל המתיחות באמת בין טורקיה לבין רוסיה. ולדימיר פוטין, הנשיא של רוסיה, אפילו ביטל את חבילות הנופש לטורקיה, עד ככה דברים מתוחים שם, וזה גרם לכך שהקהל שם בטורקיה שרק לבוז, קילל אותה, ולכן לא הייתה כבר מנוס ולעזוב את הקבוצה, והיא מגיעה לכאן באמת למכבי חיפה בשביל לחזק את הקבוצה הזאת לקראת המהלך הבא, אולי באמת לקראת גביע המדינה. אצל חיים כסל, חבר'ה, הדברים מאוד מאוד מסודרים, העונה הזאת, חדורי מוטיבציה להביא סוף סוף את התואר הראשון. הנה עוד כמה מילים של המאמן. זה ייגמר בתואר ראשון סוף סוף לקבוצה שלך? שזה עובדים כל השנה ומקווים שנגיע, אבל קודם כל צריך לנצח חצי גמר. אתה מקבל היום קבוצה בעצם שהיא לגמרי אנדרדוג מולכם היום. איך מתמודדים בעצם להיות פייבוריטים כל כך גדולים, לפחות ברמה המנטלית? בגביע אין אנדרדוג. בגביע יש תמיד הפתעות, זה מה שכולם אוהבים, כולם מחכים לזה. בכל הענפים, בכל הרמות. לפני שבוע בסופר ליג ברוסיה, קבוצה מקום ראשון, הפסיד על מקום תשיעי בליגה, אחרי שבליגה ניצחו 3-0, הם לא עברו 10 נקודות. הכל קורה, אני מקווה שזה המסר שהעברנו לבנות, שצריך לנצח את היום, ו... אני מודע לזה שאנחנו קבוצה קצת יותר טובה, אבל צריך להראות את זה במגרש, ואחרי שנעבור את היום, נמשיך קדימה. יש לך שחקנית חדשה היום, מה אתה מצפה לראות ממנה היום במשחק ראשון שלה גם? את מה שהיא עשתה בשבוע האחרון באימונים, ואת מה שבשביל זה הבאנו אותה. הבאנו שחקנית אחרי שבחנו הרבה מאוד שחקניות, חשבנו שיש לנו איזושהי בעיה מקצועית ביכולת שלנו בהתקפה בצד שמאל, והיא אמורה לתת לנו פתרון, לחזק אותנו בנקודה הספציפית הזו. באימונים זה נראה מצוין, ועכשיו נראה מה קורה במשחק. תודה. עונת 2009-2010, קוף תל אביב, או בשם המלא קאנטרי קלאב בתל אביב. קבוצה עם היסטוריה מעניינת, נדבר על זה בהמשך. הגיעה לחצי הגמר, הפסידה לקריית אתא, העונה היא מגיעה שוב אל המעמד הזה. קבוצה מהמקום השישי בטבלה שנאבקת על כניסה לארבע הגדולות, עם חדרה ועם מכבי רעננה. בסך הכל בעונה הזו היא מפתיעה לטובה מבחינת היכולת שלה. אני חושב שאת כולה היא מפתיעה לטובה, אני לא יודע אם רן גאון יודע בזה, אני חושב שגם אותו היא מפתיעה לטובה, הוא לא חשב שהוא ייאבק בשלב הזה של העונה על כניסה לארבע הגדולות. ניצחה לפני שבוע, שבועיים את עמק חפר מנשה, 3-2, קבוצה שנראה טוב מאוד מבחינת היכולות. נתפקד תחילה באניטה דייב, שחקנית צעירה בסך הכל ב-19, המצליבה של הקבוצה, תפקיד עם הרבה מאוד אחריות לשחקנית כה צעירה. כן, נכון, היא התאמנה אצלי ושיחקה אצלי באקדמיה למצוינות, היא כמובן יצאה מהמועדון הזה מקוף, חזרה אליו בסיום התקופה שלה באקדמיה. היא שחקנית שאני מגדיר אותה כלייט בלומר, אתה יודע, עם יכולות גופניות נפלאות, עד שהיכולת הגופנית מתחברת לטכניקה, בדרך כלל לוקח זמן, אצל סוג כזה של שחקניות, אנחנו נראה ניטור יוצא מן הכלל, נראה יד שמאל מאוד מהירה, היא השחקנית מבחינת ההיררכיה, מספר 2 בקבוצה, לשחקנית ב-19 זה לא דבר פשוט, הרבה מאוד אחריות על הכתפיים שלה, נראה איך היא מתמודדת עם זה היום. יש להם גם שחקנית זרה אחת שהגיעה מהליגה הפולנית, אנה וז'ינסקה, תורמת נקודות, לא תמיד זה מספיק, בטח לא מול קבוצה כמו מכבי חיפה. כן, וז'ינסקה בת 28, שחקנית אוקראינית, ראינו אותה בחימום, תשמע, היא שחקנית חזקה, היא מה שנקרא פאוור איטרית, הרבה מאוד כדורים שיעלו מההגנה מול שתי חוסמות, וחוסמות גבוהות בצד הירוק, הלכו לכיוון שלה, היא תצטרך להתמודד עם רוב הלחץ במטבח, מה שנקרא, עם רוב החום במטבח, היא תאלץ להתמודד ערך. אז זאת תל אביב, רק אמן, בואו נשמע מה קורה בתל אביב. תראו שרוחות של שינוי בקבוצה הזאת, כמו שאתם יכולים לשים לב, גם במחלקות הנוער, יותר למטה, אלופי המדינה, וזה כמובן מביא גם את ההישגים בבוגרות, אפשר לראות, חצי גמר, אני לא זוכר מתי קוף תל אביב הייתה בחצי גמר גביע המדינה, וזה משהו שבהחלט מחלחל, ובעיקר רוצים שזה ימשיך הלאה. אגב, סיפור מאוד מעניין לגבי רני גאון, המאמן של הקבוצה. יש לו 4 קבוצות שהוא מאמן, גם את הלאומית נשים, את ליגת העל גברים, כל בליגה לאומית גברים, כמה הרבה מאוד קבוצות, וזה לא המשחק האחרון שיש לו, זה כבר המשחק השלישי היום יהיה של רני גאון שהוא ינהל, היום המשחק הזה, וב-9 בערב יש לו אפילו עוד משחק של הלאומית נשים. אז סדר יום מאוד מאוד עמוס למאמן של קוף תל אביב, והנה הוא מספר לנו איך הוא חושב שהקבוצה שלו צריכה לנצח את המשחק הזה, אם היא בכלל יכולה. איך אתם מנצחים את חיפה היום? משחקים טוב. תשובה מצוינת, נהדרת, ובאמת, איך עושים את זה מעבר למשחק טוב? תצטרכו פה להתעלות בצורה אדירה, לא? אני מאמין בקבוצה שלי. התכוננו למשחק. אנחנו מקווים שנעמוד בתוכנית המשחק שלנו. הכנו כמה דברים מבחינתנו. אני מאמין שניתן פה פייט טוב, ואם נסתייע, אנחנו גם ננצח.
מה השינוי שקרה בקוף-קוף תל אביב בעונה האחרונה, עונה וחצי האחרונות? לא, זה שינוי שהחל כבר לפני מספר שנים. אנחנו הפרדנו את המחלקה החובבת, החובבנית, והמחלקה המקצועית, ההישגית. זה בא לידי ביטוי בכל הפירמידה, החל מקבוצות הילדים, ילדות, נערים, נערות, נוער ומעלה. זה תהליך שהחל לפני כמספר שנים, הבשיל, מבשיל וימשיך להבשיל עד שנגיע הלאה. תודה רבה. כן, זה היה רן גאול שמנהל ומאמן את המועדון הזה. והוא מוביל בשנים האחרונות גם קבוצת גברים בליגת העל, נכון שקבוצת הגברים נמצאת במקום האחרון בליגת העל, אבל קבוצת הגברים של קוף-קוף עלתה גם היא אל חצי הגמר בהפתעה גדולה, ובכלל המועדון הזה מספק דברים מרעננים, והיום כאן באבן יהודה, חצי גמר גביע המדינה לנשים, בעונה ה-56 של ליגת העל לנשים בכדורעף הישראלי, הירוקות מול חיפה, שני חיפה מול הכחולות מתל אביב, כאמור מפגש שלישי העונה בין שתי היריבות הללו כשבליגה פעמיים 3-0 למכבי חיפה. טקס הצגת השחקניות כאן באולם הזה. קודם כל מילה על האולם סגי, בחרו באולם צנוע עונה לחצי הגמר. כן, אולם צנוע כדי גם לנסות ולמלא את האולם. אתה יודע, הם אולם יותר גדול. אולי המשחק יכול היה להתפתח מבחינה הגנתית יותר טוב, גם הסרב היה קצת יותר קשה לקבלה, אבל אנחנו רוצים לראות גם צופים בקהל. מחזיקת הגביע, היא הפועל כפר סבא, זכתה בשני גביעים רצופים, קבעה גם הישג עם דאבל ראשון בעונה שעברה. דיברנו בשבת האחרונה, במה היה ביום שישי האחרון בחיפה, עם המשחק שפוצץ, בגלל שחדרו מים לאולם בחיפה. הסיפור הזה הגיע לוועדת הליגה והגביע באיגוד הכדורעף, אקרמן, מה ההחלטה הסופית בעניין? אקרמן, בוא, אולי עכשיו אקרמן שומע אותנו? אתה שומע אותי? עכשיו אני שומע. אני מקווה שאתם עושים בבית שומעים אותנו. התוצאה בעצם היא שוועדת ליגה וגביע החליטה על הפסד טכני להפועל כפר סבא 3-0. להפועל כפר סבא, הפסד טכני 3-0, וזה אומר שמכבי חיפה מנצחת, היא גם עוברת אותה בטבלה בעקבות העניין הזה למקום השני. הסיבה היא בעצם שהגג דלף ביום שישי האחרון, הגג בחיפה דלף, ועל פי החוקה השופט יכול לקבוע שעוברים לאולם חלופי אם אכן הוא מאושר וכמו שצריך ומוכן, וזה בדיוק מה שקרה. העניין הוא שהפועל כפר סבא לא הייתה מוכנה לעבור לאולם חלופי, אם מבחינתה טענה גם שבריאות השחקניות שלהן עומדת בראש ובראשונה, כי הם כבר התקררו. דבר שני, הם טענו שהם קבוצה שהיא שומרת שבת בעצם, ולכן אחת השחקניות שלהם לא משחקת בשבת, ואם הם היו מתחילים את המשחק, אז זה כבר היה נכנס לשבת. אני יכול לספר לכם שלדעתי העניין הוא מעורב בעניינים כלכליים, כי להפועל כפר סבא יש ספונסר שבעצם אמר להם, אני תורם לכם, נותן לכם את הכסף, אבל אתם לא משחקים בשבת. לדעתי, רק דעתי האישית, העניינים הכלכליים גברו פה על הכל, אבל להפועל כפר סבא נפגעה פה מקצועית, זה בטוח. טוב, אם זה מה שאתה אומר וזה מה שבאמת היה שם, ואכן לכאורה אותו ספונסר אמר להם שלא משחקות או משחקים בשבת, שוב אלמנט של כפייה דתית בספורט הישראלי. אני חושב שלפני שאנחנו קופצים למסקנות, יהיה מאוד מעניין לדבר עם חן אימלפר. אתה יודע, אנחנו לא צריכים להתעזר הרבה בסבלנות, המשחק הבא הוא יהיה פה. סיפור מעניין, אבל אנחנו בחצי הגמר הראשון שיוצא לדרך באיחור של כמה דקות. היה אמור להיפתח ברבע לחמש. מילה אחת על מכבי חיפה. שנה אחרי שנה המועדון הזה מנסה לייצב את עצמו עם סגל מאוד מאוד איכותי. בארבע מחמש העונות האחרונות הן שיחקו באירופה, שזה דבר חסר תקדים בקבוצות סמי מקצועניות בספורט הישראלי, למרות שאת מכבי חיפה אפשר לסמן כקבוצה מקצוענית. קבוצה מקצוענית לכל דבר, ואם אתה רוצה לראות כמה ההישג של חיים קסל הוא הישג משמעותי וגדול, אז תשים לב מה קרה למטה אשר אחרי הדאבל האחרון, פשוט ויתרו על ההופעה באירופה בגלל קשיים כלכליים. לכן לפחות, אתה יודע, בנקודה הזאת, שהיא נקודה ממש ממש שאי אפשר לזלזל בה, הנקודה הכלכלית, היציבות הכלכלית של המועדון הזה,
הם בדרך הנכונה, והנה ימשיכו כך בהתמדה הזאת, העניין של ההישגים הוא רק עניין של זמן. יוצאים לדרך עם חצי הגמר הראשון, גביע המדינה לנשים בכדורעף. מכבי חיפה מול קוף תל אביב, בשעה 6:45 ייפתח השידור השני שלנו לערב הזה. בין עירוני קריית אתא, מי שזכתה עד היום 10 פעמים בגביע המדינה, לבין הפועל כפר סבא בחזיקת הגביע בשנתיים האחרונות. מנהלים את המשחק הזה השופטים איתי שיקמן והבינלאומי רועי גורן, היום עוזר שופט. אנחנו גם נפגוש אותו מחר, מחר בערב נהיה במטה אשר, קלאסיקו ישראלי, הפועל מטה אשר מול מכבי תל אביב, וגם שם סיפור גדול עם התחזקות של מכבי תל אביב, אבל אנחנו היום בנשים עם חצי גמר ונקודה ראשונה לשחקנית הזרה החדשה. אנדרושקו. אנדרושקו. כן, אנחנו רואים כמה השחקנית הזאת היא חזקה, גבוהה, פשוט לא סופרת החסימה בכדור הזה. בואו נדבר על כמה נקודות שעם קוף ירצו להפתיע כאן ולנסות לנצח את המשחק הזה או לפחות לגרום למערכות צמודות. כמו למשל וז'ינסקה. וז'ינסקה זאת אחת הנקודות, אבל זאת לא הנקודה העיקרית. שם נקודות יותר בולטות, אחת מהן היא מכה פתיחה. חייבות ללחוץ חזק מאוד את חיפה. אמרתי, האלמנט החזק של חיפה זה קבלת מכה פתיחה טובה ויציבה. אם הקבלה הזאת תהיה יציבה וטובה גם הערב, לא נראה פה הפתעה. הדבר השני זה מה שראינו עכשיו, זה למעט בטעויות. צריכות לעשות משהו כמו 4-5 טעויות במערכה כדי להתמודד עם חיפה. והדבר האחרון הוא כמובן הגנה ללא פשרות, הגנה לוחמנית וכמובן מאורגנת יחד עם החסימה. שלושת הנקודות האלה אמורות לצמצם את הפערים מבחינתם של קוף תל אביב. טוב, ראינו מהלך אחד טוב של אלכסנדרה מוקובנינה שנותנת את זה ללובנה אגבריה, ביום יום עורכת דין לובנה אגבריה ששיחקה בעונה שעברה בעירוני קריית אתא. אגבריה עם נקודה ראשונה, שוויון 2 במשחק הזה, קצב ראשון טוב של הקבוצה המקומית. שמע, ויש פה שם שלא הזכרנו, סופי סטריקוב. סופי סטריקוב שחקנית שישייה עד המשחק הזה, ולפתע חוזרת לספסל. ויש שלוש זרות, אתה יודע, בתפקידי מנחיתות חוץ על המגרש, מבחינתנו, מבחינת הכדורעף הישראלי. זה לא משהו מעודד. אנחנו רוצים לראות שחקניות בדמותה של סופי, שהיא שחקנית שישייה בנבחרת כבר. רוצים לראות אותם על המגרש בליגה. כרגע מחפשת לייצר נקודות דרך האמצע. סגירה טובה של אגבריה. לובנה אגבריה מאוד מאוד מנוסה, בת 29, והיא ממוקמת נכון, בקלילות עושה את הנקודה הזו. אגבריה עם מכת פתיחה. 3 לכל כאן באבן יהודה. בוליגה עם הקבלה הזו. גליק. ענית גליק דרך האמצע. וכשהקבלה טובה לשני פחם, אין שום בעיה. יש לה כל כך הרבה אופציות בהתקפה. ענית גליק זאת אחת האופציות הטובות. גם ענית גליק היא שחקנית צעירה שלא מפסיקה להתקדם. כן, יש כאן איזשהו חוסר תיאום בין המזכירות לבין לוח התוצאות, מה שקובע כמובן... תוצאה היא 4-3 לדעתי. 4-3 אכן למכבי חיפה, ומכבי חיפה עם מכת פתיחה, אוקסנה בוליגה. הולכת על הסרב הזה. סגה עם קבלה לא מספיק טובה. דייב בהנחתה אחת היא שמאלית, ומגיעה בצד ההפוך, אמורה להקשות, ובינתיים... פתיחה טובה של קוף תל אביב, בקי קופלביץ'. קופלביץ' עשתה איזושהי תקופה יפה מאוד אצל גלעד דורון במכללות בארצות הברית, חזרה לארץ. שיחקה באבן יהודה לדעתי שחקנית, תקופה. כן, שחקנית נפלאה, הייתה ליברו ועשתה הסבה למנחיתת חוץ. אנדרושקו עם הקבלה הלא יציבה הזו, בוליקה לאנדרושקו. עכשיו קוף תוכל לעלות כאן ליתרון במשחק, אבל יש בלוק של שני פחם. ואת ההזדמנויות האלו קוף תל אביב צריכות לסיים. לא יקבלו הרבה כאלו במערכות. לא יודע אם זה בלוק של שני פחם או שהכדור למעשה לא עבר את הרשת. קוליקובה. סרב קל מדי של מכבי חיפה בפתיחה, מסירה לא טובה של מוקובנינה. יש שם טעות שנייה במשחק לקוף עם טיפול ענקי בכדור. שלב מוקדם מדי במערכה כדי לצבור כבר שתי טעויות. 6-4 למכבי חיפה.
שוב, החסימה החיפאית עובדת נכון, אנדרושקו עולה גבוה, תשמע, אי אפשר לעצור אותה, 1.98 מטר, יש לה גם ניטור לא רע. כן, אבל אני רוצה לראות מולה חסימה קצת יותר משמעותית, לפני שאנחנו מחליטים עד כמה קל לסיים כדור בליגה שלנו. כן, על פי זה מאוד מאוד קל, אתה יודע, אתה לא רואה שיש איזשהו קושי בסביבה שלה. ליד הרשת הקפטנית, תענית הגליק. והנה שני פחם, הכדור הזה עולה לעוד התקפה אחת של חיפה. בוליגה פעם אחת, גליק ליד הרשת, בוקובני נשא משתי ידיים. פחם עכשיו מוציאה את חיפה דרך האמצע, כדור טוב לגליק. הייתה שם הטעות של ורנשטיין שלמעשה העביר הכדור פשוט לחיפה ונתנה לה עוד הזדמנות לסיים את הכדור הזה. כבר 8-4, כבר ריצה מאוד מהירה במערכה הראשונה. תשמע, אם לקוקוף יש פה סיכוי להפתיע, לדעתי זה רק מערכה שלישית. אחרי שחיפה הובילו פה כבר 2-0, והמשחק הזה, מה שנקרא, יירדם. אז אולי ניסיון לשנות מומנטום במערכה השלישית יצליח להם. פסק זמן של רן גאון, חיפה בריצת 5-0. ואז שהמשחק הזה עמד על שוויון 4, דיברנו על החוסימות, תקפידו על זה, תקפידו על זה, זה הכל. לבוא המגרש, התוכנות. טוב, תל אביב! טוב, כמו כל פסק זמן ראשון במעמדים שכאלו, הוא תמיד בדרך כלל כדי להרגיע. ורן גאון רואה שהבנות שלו מאוד לחוצות כרגע על המגרש, מזכיר להם את הדגשים הטקטיים שדיבר איתם עליהם לפני המשחק. קבלה טובה של בקי. הם עובדים קשה, אבל הפעם עם הרבה ראש של קופילביץ'. ידיים והחוצה על שני פחם. היא לא שחקנית גבוהה, היא מתקשה מול קו החסימה הגבוה. היא מאוד טכנית, שולטת יפה מאוד בכדור, וזה מחפה. קופילביץ' עם הסרב הזה, הישר על קוליקובה, זה עולה לענית הגליק לקצב ראשון. גליק פתחה טוב את המשחק עם 4 נקודות. אבל הכלב קבור במקום מאוד ברור, קבור במקום של הסר, ועם הקפתיחה כזאת כמו שהאחרונה של בקי, קוף קוף רק יכולות לעמוד ולהסתכל על המתקיפות של חיפה. חוצה. סך כל לענית הגליק יש סרבים לא רואים. אני חולק עליך. האלמנט הכי חלש של ענית הגליק הוא מכת הפתיחה. זה לא חוכמה להגיד כשהסרב נכנס, וואו, איזה סרב טוב, איזה סרב איכותי. אנחנו רואים את הפלוט יש לה בהרבה מאוד משחקים, מייצרים נזק. אבל צריך להסתכל כמה פעמים בפלוט הזה, שהוא בסך הכל סרב שלא נעשה עם סיכון, כמה פעמים היא מחטיאה אותו. היא מחטיאה אותו המון. אוקסנה בוליגה מוסיפה עוד נקודה ל-11-6 של מכבי חיפה. מוקוב נינה. לענית הדייב. לא עברה את הרשת. לא עברה את הרשת. טוב, מילה על ענית הדייב, היא בת 19, דיברנו עליה בפתיחה. יש לה נתונים כמו שחקניות שאנחנו מחפשים בכדורעף. נכון, תשמע, יש לה ניטור באמת יוצא דופן לילדה בגיל שלה. לא רואים הרבה שחקניות שמחברות, גם ניטור כזה וגם יד שמאל וכתף מהירה. יופי של הגנה של אדווזי נובר. בוליגה נחסמת, גג בריאה. בוליגה תפסה את הכדור הזה מאוד מאוד נמוך. אגבריה חיכתה לה שם יפה מאוד. מוקובנינה תיאלץ להפתיע כשהקבלה תהיה טובה ולשחק יותר עם האמצע. אלכסנדר מוקובנינה, המוסרת של קוף תל אביב. סרב לא רע. כדור עולה לבוליגה. לא עבר. לא עבר, לא עבר. כן, כן, צודק. הנה יש לנו צמצום קטן. כן, קוף בעיקר נהנית מהטעויות של מכבי חיפה, יותר חשוב שהיא תבצע ותייצר נקודות בעצמה. מוקובנינה עם עוד מכת פתיחה. 4-0. תשמע, המצ'אפים פה הם כל כך ברורים לטובת חיפה, שחיפה צריכים היום משחק סולידי. אתה יודע, הם לא צריכות לעשות פה דברים מיוחדים. תראה כמה מוקובנינה ארמומית. אבל תסלח לי, זו טעות קשה של הקבלה, כי גם הסרב הקודם שלה היה קצר. רק 3 למכבי חיפה. אייס של מוקובנינה, 12-9. עוד סרב קצר. ושוב, אתה יודע, פעם שלישית הן מופתעות. ושוב בלוק! וז'ינסקה! וז'ינסקה עם הבלוק הזה. הנה ההפרש, כמעט הצטמצמנו לחלוטין. 2 נקודות. רוטציה ראשונה של חיפה, רואים שהן מתקשות מאוד, יש לה את אנדרושקו לשני ברשת, את בוליגה.
בצד שמאל לא אמורה להתקשות, אבל עובדתית הקבלה פה לא עובדת. טוב, נפרגן לסרב הנהדר של מוקוב נמנה, עד שבא בוליגה. אפשר לעצור את בוליגה, סגי? עזוב, אפשר. קופקוס יכולה לעצור? זהו, אני כל הזמן מסתכל על בוליקה, ואני מסתכל על אנדרושקו, ואני מסתכל על קוליקובה, לא מול החסימה של קופקוף, אלא מול החסימה של קריית אתא ושל כפר סבא. יהיה להן הרבה יותר קשה לעבור את החסימה הזאת. שתיהן שיחקו בליגה, בסופר ליגה הרוסית יחד, שיחקו גם יחד בנבחרת רוסיה. עשו חייל שתיהן, שחקניות ותיקות, מנוסות. כיף ששחקניות כאלה לקראת פרישה מגיעות אלינו, ואפשר ליהנות מהיכולת שלהן. אנדרושקו שיחקה 10 שנים בדינמו קרסנודר, שיחקה בנבחרת רוסיה, כמו שאמרת. הקבלה של אנדרושקו, זה הולך קדימה לשני, לדש הפחם. עכשיו שני פחם, קוליקובה, קוליקובה מוצאת מגרש פעור לרווחה. כן, הטוטוס דטה פה, טעות של וז'ינסקה בהגנה. זזה מוקדם מדי ומהר מדי ימינה, מספר 18 בתמונה, שים לב. יותר מדי ימינה היא עומדת. וז'ינסקה מעבירה כדור קל לאנדרושקו, ודרך האמצע גליק פעם אחת. יש לה משחק נרפה מאוד. או, קופקוף חולמת. קופקוף חולמת. תשמע, צריך להיות פה שילוב של משחק כמעט מושלם של קופקוף ומשחק חלה של חיפה, כדי שנראה פה משהו שמתקרב לסנסציה. דש הפחם, סרב טוב. קבלה של סאגה. קבלה טובה של סאגה. הנה שני פחם, מעלה את קוליקובה להתקיף את הכדור הזה, כדור רע. 15-12, מכבי חיפה. קוליקובה בת 36, עם כל כך הרבה ניסיון, לא יכולה להנחית כזה כדור לרשת, זה יותר מתאים לילדה להנחית כזה כדור. שים לב, נותנת לכדור לרדת, רחוק ממנה מאוד הכדור, זה כדור שצריך לשמור עליו. אגבריה. יש להם סרבים טובים לאגבריה ולמוקובנינה, אבל כשבאה בוליגה זה כבר סיפור אחר. כן, ואני במקום שני פחם נותן פה עוד כדור לקוליקובה. מחזיר לה את הביטחון אחרי הטעות האחרונה שלה. בוליגה עם סרב מצוין. מעלה את חיפה ל-17-12, אני מעריך שנראה פה עוד מהפסק זמן שני של רן גאון. הנה מוקובנינה. מעלה כדור לוושינסקה באוויר. עבודת הגנה טובה של בוליגה, קוליקובה. שוב וז'ינסקה, עושה הכל על המגרש. יופי של בלוק של גליק. חסימה זה האלמנט החזק שלה, מעבירה יפה מאוד לצד שני. אפשר לראות את זה שוב פה בהילוך החוזר. הצלבה מהירה, עולה מוקדם, סוגרת זוויות. אני מבקש לשמור על משמעת טקטית בהגנה. אני במקומות שדיברנו עליהם. תעמידו את עצמכם במקום ואתם מרימו את הכדורים. אין יום רע בהגנה. אנחנו, אם אנחנו רוצים לנצח את המשחק הזה, זה רק דרך ההגנה. יאללה, יאללה. יאללה! כן, רן גאון מדבר בדיוק למה שהתייחסתי לפני מספר דקות. הגנה. בלי הגנה, והגנה ברמה גבוהה מאוד. הפערים פה לא הצטמצמו, כי מבחינה התקפית, כישרון, גובה, לקופקוף אין הרבה מה למכור פה מבחינת צמצום פערים. חייבות לעשות הגנה ברמה הרבה יותר גבוהה. ואני גם לא יודע אם צריכות לדבר על לנצח, הן צריכות לדבר על להיות צמודות. ואז, אם תהיה להן הזדמנות לחשוב על לנצח, קודם כל להיות צמודות. שוב גליק, המסירה הזאת הכניסה את דייב עמוק לתוך הידיים שלה, קרובה מדי לרשת. 7 נקודות יתרון, זה יתרון C של מכבי חיפה במשחק הזה. עוד מכבי חיפה תשחק הערב, ענף אחר. מקום אחר, סמי אופר עם ביתר ירושלים, עם שידור ישיר אצלנו בחמש לייב בערב. ניסיונות נוספים של קופקוף להתקיף, גם הכדור הזה לא עובר את הרשת, 22. שקט ליל תיכנס. יש אגב שני זוגות של אחיות בקופקוף תל אביב, שקד דיל. האחיות דיל ואחיות... עמיתה דייב וניקול דייב. כן, והאחיות דייב.
הכדור הזה בחוץ. כן, אבל אתה יודע, חיפה יכולות להרשות לעצמן את הכדורים האלה מדי פעם. הן כל כך שולטות במשחק ובמערכה. לא צריכות להזיע בינתיים כדי להוביל פה בבטחה. לעבר השני, הטעות הזו שמגיעה מאניטה דייב. 21-13 מכבי חיפה. כן, רואים שהיא מתרגשת. הזכרת איזושהי שחקנית צעירה פעם ראשונה במעמד הזה. בהחלט... יכול להניח שגם השידור משפיע, סגי. ודאי, ודאי. מוקובנינה. אנדרושקו עומדת שם, לא זזה יותר מדי, כן, לחלוטין. 1.98 היא עומדת ושמה זוג ידיים ובכל זאת. הרימה ציפורן, מה שנקרא. מקווה שהיא לא חושבת בראש, תגידו, הרשת כאן בישראל נמוכה כל כך? בטורקיה זה היה הרבה יותר גבוה. בטורקיה גם יש דונר ולנו יש שווארמה. סגי, תזכור את זה. כן, כן, ושקד דיל בינתיים מצדיקה את הכניסה שלה למגרש עם האייס הזה. 21-15. שקד דיל עם מכה פתיחה הנוספת על קוליקובה, הנה אנדרושקו. והיה שם מגע בכדור של מוקובנינה, אבל זה לא מספיק. חילוף כפול, אנחנו רואים שנכנסות מיכל קרימולובסקי ואנה מולר, שחקנית שהצטרפה השבוע לקוף-קוף תל אביב. שחקנית עם סיפור מעניין, בת 20, ישראלית ששיחקה בברצלונה, אגב, בספרד. היא נולדה בארגנטינה וגדלה בספרד, כן. ברצלונה קבוצה שהזמינה את מכבי חיפה למשחק ראווה בעונה שעברה כשחיפה הייתה בחו"ל. עדה שפחם עוד לא ראינו במערכה הזאת פעם אחת אפילו, פעם אחת לדעתי מעבירה כדור. אבל עדיין יתרון יציב של מכבי חיפה. כמו שאמרת, יש להן הרבה אוויר. אנדרושקו תעשה עוד נקודה. לאנדרושקו זה הולך בקלות. 23-16, שתי נקודות לניצחון במערכה הראשונה של חיפה. טוב, מה נאמר? זה מה שציפינו לראות פחות או יותר מבחינת הצפי שלנו לפני המשחק הזה. אני לא חושב שאלה הבדלי הרמות, כי הפער מבחינת תוצאה הוא ממש גדול. לטעמי? בהחלט יכולות לגרד פה את ה-20 בכל מערכה. שמע, אני חושב שיכול להיות שכן, אבל כשאתה מודד את השחקניות ושם שחקנית מול שחקנית, הזרות עושות כאן את ההבדל בצורה מאוד ברורה. אני מופתע על ההפרש היחסית מצומצם. והנה זה בא דרך האמצע, כדור טוב לדש הפחם, זה מה שצריכה לעשות הרבה יותר שני פחם. זאת נקודה משפחתית, סגי. נקודת מערכה. נקודה יפה מאוד. נקודת מערכה, 24-17, חיפה מתקרבת כאן ל-1-0. קבלה של דיל. וז'ינסקה נגיעה בחסימה? אותה נגיעה ברשת לדעתי. לא, נגיעה בכדור. שופט איתי שיקמן. איתי שיקמן סימן שנגיעה בחסימה. וז'ינסקה לא ראינו מספיק במערכה הזאת מבחינה התקפית. צריכה לקבל יותר כדורים לדעתי. הנה הסרב, חיפה הולכת על נקודה של בוליגה, 25-18, חיפה משייטת במערכה הזו, כשהיא לא טועה זה הרבה יותר קל מבחינתה. אנחנו יוצאים להודעה קצרה וחוזרים לפתיחת המערכה השנייה. מצטרפות לקרב על התואר, הכי מפתיע, הכי מתוק והכי מרגש, עם שלושה ימים של משחקי גביע ומפגש ענקים בין מכבי חיפה לביתר ירושלים. גביע המדינה בכדורגל, סיבוב ח', רביעי וחמישי, בחמש לייב ובחמש לייב HD. שבת נונסטופ. ב3:30 מתכוננים לערב של ספורט עם שבת במגרש. מ4 חגיגת שידורים מהליגה האיטלקית. מ6 שני משחקים מהליגה הצרפתית. ב8, הפועל ירושלים מארחת את ראשון לציון בליגת ווינר סל, וב9:50 שער השבת ושבת ביציע. שבת נונסטופ בערוץ הספורט. השבוע ב-NBA.
שידורים ישירים ובלעדיים בערוץ הספורט. שלוש הגדולות של הכדורסל הישראלי צופות את אירופה בצבע הנכון. מכבי תל אביב והפועל ירושלים ביורוקאפ. מכבי ראשון לציון בגביע פיבה. רביעי ישראלי באירופה, שידורים ישירים בערוץ הספורט. חזרתם אלינו אל האולם על שם רלף קליין כאן באבן יהודה. אגב, המקום שבו רלף קליין גר שנים ארוכות עד שהלך לעולמו. יפה שבמועצה המקומית כאן קראו לאולם על שמו. ראוי, מכובד. אחד מהגדולים בספורט הישראלי. יש עוד מאמן גדול שגר, מאמן כדורסל גדול שגר באבן יהודה. שעכשיו ב-NBA, ונאחל לדיוויד בלאט כמובן. חיים טובים וארוכים. ושיאמן באולסטאר, חשוב. הלוואי שיגיע לאולסטאר, ואני גם רוצה לראות את עומרי כספי באולסטאר. אז בכל פינה אפשרית בפייסבוק, תצביעו לעומרי כספי, וקדימה שלנו אולסטאר שמח בחודש פברואר. אקרמן. אגב, לגבי דיוויד בלאט, בשנה שעברה, כשהייתה לו הפסקה, הוא בא לכאן, בזמן האולסטאר, הוא בא כאן לבקר באולם הזה, בא לבקר את לא אבן סתם יהודה. לבקר, בא לאימון של אבן יהודה. כן, זה בהחלט מעניין. לגבי שתי הקבוצות, בצד של מכבי חיפה לא מרוצים מהצד ההגנתי, בכל זאת תחטוף 18 נקודות עבור חיים כסף, זה היה קצת יותר מדי. אז לפחות הוא אומר שהקבוצה שלו ברמה הגנתית לא כך עובדת טוב. אצל קוף תל אביב הם אומרים, אנחנו צריכים עוד קצת להרים את ההגנה כדי אולי להיראות קצת יותר טוב ולנסות לגנוב פה מערכה. חן חן אקרמן, דש הפחם, שמה 1-0 על הלוח, שאת המערכה הראשונה ניצחה קוף, ניצחה מכבי חיפה, 25-18. אתה יודע על מי לא דיברנו עד עכשיו? על מי? על הדבסינו בר. דווקא הזכרתי אותה במהלך הגנה. כן, ראינו עכשיו קבלה אחת טובה שלה. כשיש ניצחון קל כל כך במערכה, אתה פחות שם לב לליברו במקרה הזה, אבל הדבר בשנים האחרונות הליברו הטובה ביותר בליגה שלנו בכדורעף הישראלי. אין ספק, מגלה גם יציבות, אתה יודע, אני לא זוכר הרבה מאוד משחקים חלשים שלה, זה אחד הדברים הראשונים שאתה מחפש בליברו, במיוחד במשחק הקבלה. חיפה צריכה את הקבלה, קוליקובה, אנדרושקו, הולכה כאן על סלייד אופנתי, וז'ינסקה מנסה, וז'ינסקה לא גבוהה, אבל יש לה כדורה והיא מאוד מאוד חזקה. מאוד חזקה, ובדרך כלל במאבקים האלה השחקנית הנמוכה היא זו שזוכה בכדור, אבל תשמע, נסתכל על אנדרושקו, מערכה וקצת עברה, אני לא כל כך יודע איך להקל את השחקנית הזאת, לא ראיתי ממנה דברים מדהימים עד עכשיו. אני גם לא מצפה שתראה, סגי, משחק ראשון שלה כאן... לא, אני מדבר איתך הנחתה מגובה ועם עוצמה, זה לא קשור לזהות היריבה. בינתיים נראית לי ככה משחקת בהילוך שני. ניר לטעמי זו השחקנית שאולי תעשה השנה את ההבדל, העונה את ההבדל בליגה, ותקשה מאוד על קריית אתא ועל הפועל כפר סבא, נזכיר, 7-7. חצי הגמר השני בגביע המדינה לנשים בכדורעף, הפועל כפר סבא מול עירוני קריית אתא, סופר משחק מחכה לנו הערב. שני המפגשים הקודמים בליגה הגיעו לחמש מערכות, את שתיהן ניצחה עירוני קריית אתא. תראה, אנדרושקו ובוליגה, שתיהן ענקיות באזור השני מטרים, בוליגה אפילו מעל שני מטרים, הן פשוט מעטות את המשחק ההתקפה של חיפה, צריך למסור להם כדור גבוה, כדור איטי, אתה לא יכול לשחק עם שחקניות כאלו. משחק צירופי מהיר, וסגנון המשחק של שני פחם הוא בדרך כלל סגנון הפוך, היא משחקת בנבחרת עם הרבה מאוד קומבינציות, עם הרבה מאוד תנועתיות, זה משהו שהיא צריכה להסתגל אליו. שני פחם לקוליקובה, קוליקובה הרבה יותר נוחה לה מבחינת ההתקפה. קוליקובה גם קופצת הרבה יותר מהר, יש לה תנועה מאוד מאוד חלקה. נטליה קוליקובה. למכבי חיפה יש שלישיית זרות באמת טובה. כדור הזה של וז'ינסקה. גם הישראליות. גם כן, לחלוטין, לחלוטין. אבל מה שעושה את ההבדל בסופו של דבר, אתה יודע, זה איכות הזרות.
אם אנחנו לוקחים בחשבון שבשלוש הגדולות יש שחקניות ישראליות מהדרג הבכיר יותר בליגה. מערכה ראשונה מלובן היא 58% התקפה בצד של חיפה, 35% בצד של קופקוף. 5-3, מכבי חיפה? אגב, כמה טעויות עשתה קופקוף תל אביב במערכה הראשונה? בהתקפה שתי טעויות. בסך הכל? בקבלה שתי טעויות זה 4, בסרב עוד 1 זה 5. לא הרבה, לא הרבה. אבל אל תשכח שיש פה טעויות שלא מופיעו בסטטיסטיקה. נגיעה ברשת לא מופיעה בסטטיסטיקה, דאבל לא מופיע בסטטיסטיקה. והיו עוד 2 כאלה, לא, עוד 3 כאלה, שתי נגיעות ברשת ודאבל 1, וקופקוף תל אביב על 5-4. עמית הדייב. אולי תקבל ביטחון מהמכה הזאת. אני אוהב לראות מצליבות שמאליות. הכדור של וז'ינסקה, דווזי נובר בקבלה לא יציבה, אבל שני פחה מגיעה מהר וקוליקובה לחוץ. ומאיפה התחיל המהלך הזה? 5 לכל. ממכה פתיחה טובה של וז'ינסקה. זה הדבר הכמעט היחידי שקופקוף יכולות ללחוץ איתו על חיפה. הגשה לא טובה. סגה לים. ותראו את אקבריה, יתרון פנטסטי, 6-5 לקופקוף תל אביב, לובנה אקבריה. דווקא ברוטציה טובה של חיפה, רוטציה שנייה עם 3 מלכיתות ברשת. כדור קצר, אדווזי נובר, פחם לבוליגה, נחסמת. אקבריה, חסימה יפה. מאחור מוקובנינה, זה עולה לכדור אחד של קופילביץ', שוב שני פחם. קוליקובה, והיא מוציאה את זה לחוץ. לחוץ, הייתה נגיעה ברשת של החסימה. אף אחד לא ראה את זה. אף אחד לא ראה את זה. 7-5, אפשר לומר יתרון C לקופקוף. בואו נראה את זה שוב בהילוך החוזר. או בירידה, ראית? נגיעה בחסימה שם של יניתה. כן. על הספסל של קופקוף מגניבים חיוך מהתוצאה הזו. בוליגה. איזה הגנה של סגה. וואו, הכדור עולה, סגה לים, שירה סגה לים, הקפטנית של קופקוף תל אביב. שני פחם, הנה קוליקובה, יש עוד נגיעה ברשת של קופקוף, חבל. חבל אתה מתכוון מבחינת קופקוף. לחלוטין חבל מבחינת קופקוף. כי חיים קסל די מרוצה מהנגיעה הזאת. אתה יודע, אנחנו ניטרלים, אבל כשהאנדרדוג מרים ראש וחושף שיניים, אנחנו בעד. אבל אין מה לעשות. אתה צריך להתמודד עם שתי שחקניות שנמצאות אומנם כל אחת בתורה ליד הרשת עם 2 מטרים גובה, זה בעיה. וגם דשא פחם וענית גליק לא פראיירות מבחינת הגובה, מבחינת הנוכחות שלהם ברשת. משהו שם לא מתואם בהתקפה, מוקוב נינה הגיע להציל כדור, שני פחם טוב מאוד לענית גליק. יפה מאוד ענית. אומנם לקחה פריבו לא כל כך טוב, אבל שני עזרה לתקן את הכדור הזה. רואים אותה פה לוקחת פריבול שמאלצת שאני ככה להגיש תוך כדי קפיצה. קפיצה לעומק. קשה מאוד להתמודד עם חסימה בגובה הזה כשהקבלה רחוקה מהרשת, החסימה מסודרת, ובקי שוב תצא ושקד דיל תיכנס במקומה. היו היה לו יתרון שנמחק מהר מאוד והפך ליתרון של חיפה. כן, חיפה הופכת מהר ועוברת כאן למוד של שליטה. שקט דיל על המגרש. עכשיו שקט דיל, 9-8, מכבי חיפה. כן, תשמע, אני חושב שהייתה צריכה לפתוח את המערכה הזאת. אני לא יודע למה בקי פתחה שוב במקומה. בסך הכל נכנסה יפה מאוד במערכה הראשונה, עשתה את שלה. הנה פעולה יפה עם הבלוקאוט הזה. לובנה אקבריה. סרב חלש. אבל דווקא הסרבים החלשים, פה הייתה צריכה להיות שריקה של איתי. על המסירה הזאת של שני. אנדרושקו פעם אחת, קוליקובה. אי אפשר להגיע לכדור הזה. אפשר להגיע לכדור הזה, אבל לא היכן שהייתה ממוקמת לובנה אקבריה בקו אחורי. חיפה משחקת בהילוך שני, לפעמים ממש, שלישי. ממש, כן, רדומות לגמרי. השעה מתקדמת? אל תשכח, לא, אל תשכח שאתה יודע כשאתה כל כך יותר טוב ואתה יודע שברגע שאתה לוחץ על הגז אתה בורח מהר מאוד כמו שראינו פה בפתיחה של המערכה הזאת, אז קשה לעלות עם אדרנלין וקשה לעלות עם טירוף,
וצריך להיות מאוד מאוד בוגר ומאוד מאוד מקצוען כדי לדרוס קבוצה פחות טובה ממך, גם כשמדובר במעמד חצי גמר. הנה שוב בריחה מהירה של 4 נקודות. הטעויות הללו מקלקלות את הסדר במשחק של קוף תל אביב, ובעיקר גורמות להן לאבד את היתרון. שקד דין נחסמת, מוקוב נינה, משחק טוב שלה בסך הכל, ומשחק כן. חכם של שקד דין. שוב משתמשת בחסימה של שני פחם עדיין והחוצה. תראה, שני נראית אולי כמו נקודת חולשה בחסימה, ואני אומר לך שעם החוסמות היותר טובות בחיפה, משתמשת בטכניקה מאוד מיוחדת של לבוא מחוץ לרשת על מנת לחסום, מעבירה ידיים לא רע, טכניקה טובה, נראית אולי נמוכה, אבל לא פשוט לעבור אותה בחסימה, זה מטעה הרבה מאוד פעמים. קוליקובה עם הכדור הזה. קופקוף צריכה עכשיו קבלה טובה מול הסרב הזה של קוליקובה. כדור חד, אבל מאוד מאוד לא מדויק. אני לא מבין את סוג הטעויות האלו של סרף לוט החוצה. יש לך כל כך הרבה מקום על משטח על טרפלקס פה. לכי אחורנית, עוד 4-5 מטרים. למה לעמוד קרוב לקו ולהוציא סרף החוצה? לא ברור לי. זה מה ששקד דיל עשתה עכשיו בסרף. אנדרושקו. כדור שעולה למעלה בעבודת הגנה טובה של אניטה דייב, יופי של מהלך, זה כדורעף. לא, זה נקודה של רג'ינסקה. לא, רג'ינסקה הייתה נקודה, אניטה דייב הרימה את הכדור. מוקובנינה העבירה את הכדור הזה, כן, בוא נראה את זה שוב. כן, מוקובנינה העבירה את הכדור הזה. הרימה את הכדור, אניטה דייב בהגנה. צריכה לבקש סליחה אחרי שהיא העבירה כזה כדור. אבז אינו בר, אנדרושקו. שמה את החור הזה, הכדור עולה, משחק הגנה טוב של וז'ינסקה, קוליקובה לשני פחם, לסלייד יפה של אניטה גליק. איי, חבל, חבל. וזה פלוס 3 לחיפה. שקד דיל עם הגנה יפהפייה שם מאחור ב6, וז'ינסקה לא הגיעה לכדור הזה. יש קבלה למוקובנינה, נתנה מסירה טובה, הוציאה כדור לא רע. שוב ניסיון אחד של וז'ינסקה, יש לה יופי של המחתות. כן, אני מבטיח לך שמבחינת החוזה שווז'ינסקה חתומה עליו בקוף, זה אולי החוזה של הנסיעות שמקבלות הזרות של חיים קסל, והיא נותנת פה תפוקה מצוינת יחסית. 14-12 חיפה. אנדרושקו, לפני. כל פעם שהיא מנחיתה, אני אומר לעצמי, יש לה יותר. יש לה יותר שם בכתף. אני מניח שהיא גם תביא יותר. הגיעה בסך הכל בשבוע שעבר לקבוצה. חתמה לדעתי בתחילת שבוע באופן סופי ואושרה. וז'ינסקה פעם אחר פעם יודעת לנצל את הידיים הארוכות של החסימה הירוקה. היא שחקנית, תשמע, יש לה כף יד מצוינת, היא רואה חסימה, לא מנחיתה סתם. על בוליגה פעם בלוקאוט, לא פשוט להנחית על בוליגה בלוקאוט. זה לא הולך קל לחיפה כמו שציפו בחיפה, איזה בלוק אגבריה! סוג הכדורים שהמוסרת מחליטה לאן היא מוסרת עוד לפני שהסרב יוצא. אנחנו רואים פה ששתי חוסמות עולות על פחם. כדור בפנים. אני גם הייתי בפנים. 15 לכל. קשה מאוד לראות, לדעתי, אבל נגע בקו. תן את הקרדיט לשופטים מפה. קשה מאוד לראות את זה. אנדרושקו מיישרת כאן את היתרון שוב לזכותה של חיפה. 16-15. הייתה נגיעה של שחקניות קוף בכדור. עצבנו אותה. כן. אבל בעדינות, לא... לא הביאו לה את הקריזה, למשל. כן, הנה. זה סרב של אנדרושקו!
זה נראה אולי לא הסרב הכי קשה בעולם, אבל תשמע, הוא מגיע מכזה גובה ונופל קרוב. אתה יודע מה, הכי פשוט, השחקניות של קוף-קוף פשוט לא רגילות לסרב שמגיע מכזה גובה. זה לא דבר שרואים בליגה שלנו. וז'ינסקה שוב פוגעת. מתמודדות הרבה הרבה יותר טוב קוף-קוף במערכה הזאת. מצליחות להישאר צמודות, לא נותנות לחיפה לברוח. זאת מערכה צמודה, מזכיר את המערכה הראשונה במפגש הראשון העונה בין שתי הקבוצות. אמנם זה הסתיים ב-3-0, אבל המערכה הראשונה הסתיימה ב-25-23 לחיפה. אנחנו פחות או יותר על המומנטום הזה. פחם. בוליגה. בוליגה, מניה בטוחה של שני פחם. כדור גבוה לשמיים, אחורנית. בום. מאיפה מרימים את הכדורים? איזה יופי, איזה יופי של מכה. יש לה יופי של המחתה. שמע, היא משחקת ללא רגשי נחיתות, הבחורה הצעירה. ואל תשכח, כל פעם שהיא עושה טעות, זה עבודה של רן גאון, כל פעם שהיא מנחיתה יפה, זה עבודה שלי. זה הכי חשוב שתזכור. אוקיי. בפנים! כן! 18 לכל. פסק זמן של חיים קסל בפעם הראשונה במשחק הזה. אנחנו יוצאים להודעה קצרצרה. קיה ספורטאז', ה-SUV הנמכר ביותר בישראל. One is quite enough. קרממן 2-in-1. גם שמפו וגם ג'ל רחצה בבקבוק אחד. לבצה! גולסו דה לבצה! לבצה, אומנות ההקצפה. ילו, בדרך שלך. כל דבר בעולם יכול להשפיע על תיק ההשקעות שלך. פעילים, ניהול תיקי השקעות. הולך להיות חורף חם. תדירן אלפא עם הפעולה השקטה. אקרמן, מה היה בפסק הזמן שלך עם קסל? עצבני מאוד, חיים קסל, האמת. אנחנו לא משחקים מהרגע הראשון כחומר לשחקניות שלו, למרות היתרון הזה במערכה הראשונה. לפחות ברמה ההגנתית משהו לא עובד בחיפה. בוא נראה אם זה באמת יעזור, אבל חיים, עצבני. תודה. היחידה שציבה במערכה השנייה הזאת, בוליגר, ראינו אותו במנחיתה שוב מעל חסימה. תופסת כדורים פשוט, גבוה, חזקה מאוד. יש את ההגנה שם, אני את הדייב. זה כדור שצריך לעלות. שקד דיל רושמת שוויון 19 על הלוח. רן גאון מבצע את החילוף הקבוע שלו. אתה יכול להסביר לי את החילוף הזה? כשהקבוצה במומנטום טוב? כן, קרימולובסקי מתפקד כמוסרת שנייה. הוא מכניס אותה לקו שני כדי להרוויח 3 מתקיפות ברשת. אנה מולר. בגובה 1.82 מטר, אולי תוסיף שם בחסימה גובה. סרב טוב. קוליקובה, היא גם תתקיף את הכדור הזה. חוצה, פנים, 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 זה נראה כמו בחוץ. זה היה קרוב לקו. קרוב, לא, לא. קרוב מבפנים. חיפה בינתיים צולחת את המערכה הצמודה הזו. אגב, אנה מולר, בתפקיד המקורי שלה, שחקנית אמצע, נכנסה כרגע כשחקנית מצליבה. קוליקובה על סאג אליאם, מולר, נחסמת על ידי גליק ופחם. עוד כדור אחד מקו האחורי של וז'ינסקה. הנה ההתקפה של אנדרושקו, ואנדרושקו הולכת בכל הכוח, זה לא מספיק. כדור קרוב מדי לרשת. יופי של מהלך. ואנדרושקו לא מתמודדת עם ההגנה הטובה של קוף-קוף תל אביב, שטועה בהתקפה. חבל, מהלך יפה עם הרבה הגנות משני הצדדים, רעל יפה. וז'ינסקה סיננה שם כללה בפולנית, אני יכול להבין אותה. אני יכול להבין לליבה. היא אוקראינית, הפכת אותה לפולנית. היא פולניה לדעתי, לא? אוקראינית? אוקראינית. הן יודעות לקלל גם בפולנית, אל תדאג. אם ישראליות יודעות לקלל בפולנית, אז אתה מצפה שאוקראינית, לא תדע. מכה יפה מאוד. הייתה נגיעה בכדור. כן, נגיעה בחסימה. מולר עם הנקודה הראשונה שלה. זאת מערכה חדשה, מלובני, כשהלוח מראה על 20, זה כבר כל נקודה יש לה משקל אחר לגמרי. 21-20. קוף קוף רוצה שוויון. שקד דל עם מכת פתיחה.
הנה שני פחם, אנדרושקו. לא, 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 שחקי. זה חי. כן, לא כן, מספיק. ארבע נגיעות, ארבע נגיעות. יש אווירה טובה במשחק ההגנה של קוקוף תל אביב. גם כדורים קשים. לא נופלים בקלות. רנגאון. רנגאון מאמן קוקוף תל אביב עם טיימאוט. 22-20 חיפה. יש לנו רשת חזקה בהתקפה, בואו נסמוך על עצמנו, בואו נעשה את הקבלה הפשוטה, אוקיי? אבל תסתכלי איפה מי נמצאת מול שני, אוקיי? שם אנחנו נשחק. יאללה! רנגה הוא מדבר בעיקר על ה... קו שלו ברשת, הוא אומר למיכל קרימולובסקי, המגישה שלו כרגע על המגרש, תסתכלי איזה מתקיפה שלנו מול שני. זאת אומרת, מי נמצאת אצלנו בצד שמאל, שני חוסם בצד ימין, בצד שני, לשם צריך ללכת הכדור. לא תהיה וז'ינסקה כמובן. חוטפת את הבלוק משני. פחם את פחם בבלוק, שני פחם, אנדרושקו. נגיעה ברשת של קופקוף. 23-20. גם החפה מבחינתן, אבל תשמע, מי שמתעלה בנקודות האלו זה דווקא קוליקובה, השחקנית הכי זקנה, אפשר לקרוא לה, על המגרש. עושה פה את המהלכי הגנה הכי יפים, הרים הכדור יוצא מן הכלל, הנה יניב ורנשטיין בתמונה, עם דור העתיד. אני תגליק, כשאמרת שיש לה סרב יוצא מן הכלל, ואני אמרתי לך שהסרב שלה לא מספיק יציב, אני לא מבין את חיים אחרי כל כך הרבה זמן שהוא מכיר את הילדה הזאת, למה אין לו חילוף סרב במקומה? אתה יודע, דבר כזה בגמר פלייאוף יכול לקרות... כי הוא חושב כמוני, הוא זוכר את הצדדים... הוא חושב ונזכר בצדדים החיוביים של הסרב שלה. זוהי בוליגה. יש לו מספיק שחקנות טובות על הספסל כדי להיכנס לסרב יציב. ראינו אותה בגביע אירופה, מייצרת מומנטום ממכות פתיחה, למרות שבסופו של דבר חיפה הפסידה. 24-21 נקודת מערכה לחיפה. עוד פסק זמן של קוף-קוף. כן, פסק זמן שני, מאוחר מאוד שלו. כן, לתת לשני פחם לחשוב על הסרב שאוטוטו יבוא. חזק בכל הכוח. קדימה! יאללה, קוקו! תל אני, זה הולך לוושינסקה. מערכה עדיין חיה. כן, 24-22. מה שצריך להדאיג את חיים קסל, שכל הכדורים שמצליחות הבנות של קוף-קוף לסיים בהתקפה, זה עדיין והחוצה על החסימה של הבנות שלו, צריכות לסגור הרבה יותר טוב את הצדדים, את האנטנות. קוליקובה, לשני פחם, בוליגה תעשה סוף למערכה הזו. 25-22 למכבי חיפה, אבל חיפה סגי עבדה קשה והזיע לניצחון במערכה הזאת. כן, ואני אמרתי לך במערכה הראשונה, אין שום סיבה שבה... בוא נקרא לזה ברמת העוררות של חיפה, שקוף קוף לא יגרדו פה את ה-20 בכל מערכה ואפילו ינסו לקחת ולגנוב כאן מערכה. חיפה משחקת בהילוך שני, היא מעלה הילוך רק כשהמשחק מגיע לשליש האחרון של המערכה. לדעתי קוף-קוף יכולות להפתיע במערכה הבאה. כמה הודעות ומיד המערכה השלישית. חיפה מובילה 2-0 על קוף-קוף תל אביב. קבוצות ליגת העל מצטרפות לקרב על התואר. הכי מפתיע, הכי מתוק. הכי מרגש, עם שלושה ימים של משחקי גביע ומפגש ענקים בין מכבי חיפה לביתר ירושלים. גביע המדינה בכדורגל, סיבוב חי, רביעי וחמישי, בחמש לייב ובחמש לייב HD. שבת נונסטופ, ב3:30 מתכוננים לערב של ספורט עם שבת במגרש. מ-4 חגיגת שידורים מהליגה האיטלקית, מ-6
שש, שני משחקים מהליגה הצרפתית. בשמונה, הפועל ירושלים מארחת את ראשון לציון בליגת ווינרסל, ובתשע וחמישים שער השבת ושבת ביציע. שבת נונסטופ בערוץ הספורט. השבוע ב-NBA. ה-NBA, שידורים ישירים ובלעדיים בערוץ הספורט. בכל רביעי, שלוש הגדולות של הכדורסל הישראלי צובעות את אירופה בצבע הנכון. מכבי תל אביב והפועל ירושלים ביורוקאפ. ראשון לציון בגביע פיבה. רביעי ישראלי באירופה, שידורים ישירים בערוץ הספורט. חזרתם אלינו כשמכבי חיפה מובילה 2-0 בחצי גמר גביע המדינה לנשים בכדורעף סגי. אחוזי היעילות בהתקפה של חיפה בצניחה. הנה שהפועל כפר סבא נמצאים כאן ביציע. גרי אברמוביץ' היושב ראש ויוסי סטבון, יושב ראש חבר הנאמנים של המונו. אחוזים של חיפה... מועדון שומר שבת, נזכיר. לא, זה לא מצחיק. זהו, הם גמורים אצלך עם השבת הזאת עכשיו, אה? כל שידור נזכיר את זה. שמע, הם יצטרכו להסביר את זה, אני חושב, לא? אל תדאג, אקרמן פה הם יסבירו. תראה מה שכסף יכול לעשות. זה נראה. אנחנו עוד לא יודעים אם זאת הסיבה. בוא נקבל עצפון מהאקרמן. קודם כל, לגבי כפר סבא, העניין שיש להם ספונסר שבאמת מבקש ממנו לשחק בשבת, זה נכון, מאושר על ידי המועדון, אין פה שום התחמקות לגבי העניין הזה, כן, ראינו את החבר'ה, ואם אנחנו ממשיכים את בדיחות הדעת, אז כנראה שהם יורדים לעשות מניין רגע לפני שהמשחק שלהם מתחיל, צריך איזו תפילה. לגבי שתי הקבוצות שלנו על המגרש כרגע בצד של חיפה, חיים קסל עדיין לא מרוצה, זה נכון, זה 2-0, אבל אנחנו גם יכולים לראות ולהבין שרמה כזאת נגד הקבוצות הגדולות של הליגה לא תספיק, אבל יכול להיות של הגמר זה ועוד איך כן. בצד השני, צדרני גאון, אומר לשחקניות שלו, קדימה, בוא נהנה, שמנו שתי מערכות, כל מה שנצליח לא עושים מכאן, יכול להיות רק טוב לנו. כן, בוא נביא רק את העניין, אנחנו לא מזלזלים חס וחלילה בדעת, יכול להגיד לך שאני נמצא מספיק בבית כנסת במהלך השנה, הכל בסדר, רק שקופים דרך כסף וספונסר שיפ דת על ספורט, זה מתחיל להיות בעיה. לא, השאלה שלי אחרת. כן. בוא נגיד שהסיפור הזה הוא נכון, והספונסר מבקש שלא יספרו בשבת. האם כשיש להם משחק חוץ בקריית אתא, שהם צריכות לחזור באוטובוס, אחרי שהמשחק מסתיים בשעה 5:30, ברור. זה, אתה יודע, זה לא שומרות שבת. לא, זאת צביעות. הן נוסעות בשבת, המועדון חוזר ממשחקים במהלך השבת, הן גם נוסעות למשחקי חוץ, לעתים כשזה במוצאי שבת בשבת. כך גם הגברים של הפועל כפר סבא שמשחקים בשבת. אז מה הסיפור? מה הצביעות פה? טוב, בוא נדבר קצת מספרים של המערכה השנייה מלובני. אמרת שהסטטיסטיקה ההתקפית של חיפה צנחה וצדקת, 44% בלבד. מהצד השני אבל קופקוף מטפסות ל-43% וגם מורידות את מספר הטעויות שלהן במערכה הזאת. טעות אחת בלבד בהתקפה, טעות אחת בלבד במכת הפתיחה, וזה משאיר אותן צמודות במערכה הזאת. כן, ובוליגה בינתיים משיגה כאן הכי הרבה נקודות, 7 בסך הכל. לא ממוצע מרשים למערכות, קוליקובה! איזה מהלך גדול, אבל זה לא מספיק לשקט דילי. אומרת שהגיע אל הכדור. כדור הזה נגע ברצפה, אני גם חושב. מסכים. יהיה קשה לראות את זה בהילוך החוזר, אבל הכדור הזה נגע ברצפה. לא, לא קשה, רואים. שקד דיל עד עכשיו משוכנעת שלו, והיא הייתה הכי קרובה לכדור. 3-1 מכבי חיפה. דאבל, נכון. 4-1. טוב, הטעויות המוקדמות הללו בעייתיות. מה שרוצה לראות פה חיים קסל זה בדיוק מה שאנחנו רואים עכשיו על המגרש. בריחה מאוד מהירה בפתיחת המערכה. להוציא מהר מאוד את האוויר של שחקניות קוף-קוף. הרוטציה מבחינת קוקוף היא בעייתית, כי ברוטציה הראשונה אניטה דייוויס שמאלית בצד שמאל, לא בדיוק העמדה הנוחה לה כדי לסיים כדור בהתקפה. אאוט. היא מגיעה ברשת. אלו טעויות, אניטה גליק, היא מגיעה ברשת, הוציאה אותה מהרוטציה הזאת.
קוליקובה. עוד רגיעה ברשת. מאחור. הייתה דריכה לא, על הקו? לא, דריכה על הקו. הייתה דריכה על הקו. ארבע שלוש, פחם, בוליגן נחסמת כאן, זה נדיר ביותר במשחק הזה. בוליקובה תעביר כדור, קופקוף יכולה להשיג שוויון עכשיו עם אניטה דייב על הישר, סופר נקודה של אניטה. זאת העמדה שלה, צד ימין ברשת, כשהכדור הוא טוב כמו פה, הרשת פתוחה, אניטה מסיים את הכדור הזה בקלות. איזו התקדמות אדירה, עשתה הילדה הזאת, פשוט מדהים. אם היית רואה אותה עד לפני שנה וחצי, שנתיים, פשוט עשתה קפיצה ברמה אדירה. מוקובנינה, בוחרת דרך האמצע בלוגנה, אגבריה ל-5-4. קוף קוף ביתרון, בפעם השנייה במשחק הזה. כשהן משחקות, הן משחקות. עוד בלוק. מדהים. אגבריה מצוינת. 6-4. יוצאת מן הכלל. פסק ספאנט של חיים קסל. קוף קוף תל אביב פותחת נפלא את המערכה השלישית. אני אזכיר לך שב-4-1 אניטה דב נגע ברשת. אני רוצה... אניטה גליק נגע ברשת. בוא אני אזכיר לך דבר יותר חשוב, מי הלך לחיים קסל. שש. את אוקסנה, ונפתח כדור, ובוא נחזור לשחק כדור אף כבר. קדימה. אניטה, טוב, בעיקר פסק זמן מנטלי, אמרת סגי במערכה הראשונה שאם יש להם צ'אנס לנצח מערכה זו המערכה הזאת. זו השלישית, כן, נכון. תודה שאתה מזכיר לי, שזה אתה פה. כן. אתה יודע, הזיכרון שלך כבר לא משהו, אז פשוט צריך לדאוג לסיפור הזה. מה שמטריד אותי יותר זה שיש לנו עוד משחק אחד ביחד הערב. המשחק הבא אמור להיות ארוך ארוך מלובני. חמש מערכות? מינימום, מה שנקרא. אתה רוצה שתזכיר לי אתה? תרשום 3-0. אתה רוצה להגיד גם למי? למי? לחילוניות. לחילוניות? כן. אוקיי, רשמתי. כדור הזה, בפנים? לא בטוח? לא בטוח. בואו נראה אם אפשר לראות. כן, צודק איתי שיקמן, בפנים. יש שופטים בירושלים וגם באבן יהודה. שש בש, היתרון של קוף קוף, קוליקובה. סגל ים למוקובנינה, הנה אניטה דייב. מחפשות פה נגיעה, אבל אין נגיעה. כן, אניטה דייב עם הטעות הזו. קרוב לקו, אבל זה לא מספיק. עניין הטעויות במשחק הזה הוא כל כך קריטי. שני פחם. אנדרושקו, אי אפשר לעצור אותו, אי אפשר. פשוט מנחיתה מגובה אדיר, ומאוד חבל מבחינת הבנות של קוף קוף שמחזירות את... המומנטום לחיפה על, על טעויות שלהן. כן, עושות את זה כמו גדולות. מוקובנינה, עוד חסימה אחת. אניטה גליק מחזירה על הטעות שלה, על הנגיעה ברשת. כמה קל לחיפה ללחוץ על הגז ולברוח. ונשאלת השאלה, למה לא מההתחלה? למה אתם מחכות שהמשחק הזה... יעבור לצד של קוף קוף, אולי, קצת אולי המומנטום. אולי זו הסיבה, סגי, הבדלי הרמות הכל כך ברורים. אולי זו הסיבה, אתה יודע, ואז אתה מגיע עם ראש קצת... אני כל הזמן אומר לשחקנים, תראו, אתם משקיעים כל כך הרבה שעות באימונים. משחק בדרך כלל לוקח שעה ורבע, שעה ועשרים. בואו נגיד שבהבדלי רמות האלו שעה וחמש דקות אפילו, אתה יכול לגמור פה את המשחק ב-3-0. אז למה לא לעשות את המאמץ הזה ב-150 קמ"ש? למה לעשות אותו ב-20-30 ולהתחיל להגביר לאט לאט? אז הסיבה? עניין מנטלי. נכון. זה כל הסיפור. אבל פה זה עניין של בגרות ומקצוענות. דין לחוץ. זה לא פשוט לבוא ולדרוס גם כשאתה כל כך יותר טוב מקצועית. סגל ים, מוקובנינה. דייב עולה גבוה, ואנדרושקו מחכה לה שם בסיבוב. יהיה כאן פסק זמן של רן גאון. 10-6, רן גאון עם טיימאוט.
אנחנו הובלנו 6-4, מאז 6 טעויות שלנו. לא משנה איך ולמה, אנחנו צריכות להתחיל עם הטעויות, ובטח לא ברצף. אנחנו, אתם לא נותנות עצמנו זמן התאוששות. דשה, ללכת קצת יותר לאט, קצת יותר לאט, אבל להגיע לאנטנה, להגיע לאנטנה, לשתי הצדדים. לא, פה לא הגע. דן גאון מדבר על שתי נקודות. נקודה ראשונה כמובן עניין הטעויות שהזכרנו אותו לפני דקה, והעניין השני מבקש ממוקובנינה להגיע לאנטנה במסירה, גם החשבון קצב המסירה. הוא אומר לה שהיא לא מגיעה לאנטנות, מקשה על המנחיתות שלה. עוד בלוק שחוטפת משדה. כן, שוב אנדרושקו, זה הופך להיות כאן מופע של אנדרושקו. כל כך קל לחסום בגובה הזה, שמע. קבלה לא טובה של סאגה. קוליקובה נותנת לשני פחם, אנדרושקו תעשה נקודה. כן, עושה. תם הטקס מלובני. 12-6. זה בעייתי, זה בעייתי. מה אתה אומר? קוף קוף כאן עושה קולות של חוזרת, זה 12-7. אני אומר מעט מדי, מאוחר מדי. היא כבר מחקה כאן פיגור 4 במערכה השנייה, אני רוצה להזכיר לך. לא יודעת כמה הן מאמינות בעצמן שהן יכולות לחזור למשחק הזה. עוד כדור אחד, מאמינות או לא, דיל! הכדורים האלה שאני פחם צריכה לשחק פתוח, הרבה יותר פשוט, מסירה לעמדה 4. לאנדרושקו, לא לסבך את החיים. אולי לא לסבך, אבל בכל זאת זה עובד טוב, גם לשקט דיל. פעם אחר פעם. פעם נותנת לכדור 11, מה שנקרא, לעניתה גליק. מה יהיה בסרף של עניתה, מה אתה אומר? אתה רוצה להעביר? צריך להתחיל, אתה יודע, לעשות ווינר. הפעם זה נכנס. הפעם זה נכנס. אתה איש אופטימי. שים לב. יפה מאוד. שים לב. מאוד מלובני. אני יש לי חוש ריח לדברים האלה, סגי. כל כך הרבה שנים על הגניבה של כדורעף, תאמין לי, אני יודע לפי שפת הגוף של השחקנים, אם זה נכנס או יוצא. כישרון מבוזבז, אתה חייב לאמן. תשמע, אם היית עוזר מאמן שלי, הייתי לומד הרבה. היינו צוות מנצח. לא יודע את מי, אבל היינו צוות מנצח. קוליקובה. קצת שייקי בקבלה שלה, כמו שאומר שלמה צורף בטניס, אבל שייקי או לא, הדברים הרבה יותר רציבים כשמדובר באנדרושקו. אנדרושקו התחממה, סוף סוף. כן. חיכית לה, סגיר. חיכיתי לה, כן. זאת מכה. בום. הנה הקבלה של וז'ינסקה, מוקובנינה. שמע, תסביר לי אולי ככה, כאחד שבקיא בליגת הנשים שלנו, איך זה שמוקובנינה לא מוצאת קבוצה קצת יותר גדולה? מוסרת לא רעה בסך הכל. מוסרת טובה מאוד, אבל מה זה יותר, תגדיר יותר גדולה? שים לב שלכפר סבא יש מוסרת יפנית שעשתה את שלה בשנה שעברה. האם היא חלק מסגל נבחרת ישראל? כבר לא. כבר לא. הייתה. אוקיי. כבר לא. אז פה אולי תמון הכלב, אתה יודע, או קבור הכלב. הדור הזה הולך החוצה. נשלח לנו מצא לזלינגר? שמע, אני לא יודע מה הסטטוס שלה מבחינת אזרחות. האזרחות הספורטיבית, מה שנקרא. כן. לא האזרחות, האזרחות ITC. הספורטיבית. זה משהו שצריך לברר אותו, ובהחלט מבחינת יכולת יש לה מקום. מנסות ללכת שם על בטוח בשבע נקודות יתרון של מכבי חיפה, הקבוצה הבכירה יותר. כן. כל הניסיון וכל הרצון, הנחישות של חיפה, זאת מה שגורמת כרגע, זה הגורם המנצח כרגע במשחק הזה, ושוב קרימולובסקי ומולר נכנסות. שים לב איזה
איזה קו חסימה יש עכשיו לחיפה על הרשת. קו חסימה שאתה יכול לראות רק בליגת אלופות, מלובני. מבחינת הגובה, הסייז. הגובה, כן. גם בוליגה, גם אנדרושקו, גם דש הפחם. זאת רוטציה מאוד מאוד חשובה השנה עבור חיים קסל, כי יש לו לדעתי גם את הסרב הכי טוב, שזה שני פחם. יש לו גם את קו החסימה הכי טוב ברוטציה הזאת. זאת רוטציה שהן צריכות לעשות הרבה מאוד נקודות שהסרב שלהן. כדור מטייל על הרשת. קופקוף עם הנקודה הזו, נקודה עשירית. 17-10. אלה מולר עם כדור יפה מאוד. אקרמן. דיברתם על מוקרבנינה מבחינת ה-ITC שלה, על פי קופקוף תל אביב. ישראלי לגמרי, מה שאומר שהיא יכולה לסרי בנבחרת ישראל. היא כבר הייתה הרי לפני 4 שנים אצל הארי זלינגר, אבל היא נפצעה ואז היא שוחררה. היא לא שיחקה אבל משחקים רשמיים, אבל כרגע ה-ITC שלה, כרטיס האזרחות הספורטיבית, הוא לגמרי ישראלי. מעניין אותי לדעת, אתה יודע, אם עכשיו אנחנו מחליפים בין שני פחם למוקרבנינה, הם שמים לב בעניין הזה. באיכויות שלנו. מבחינת התוצאה אתה לא תשים לב, יש 3-0. יש 3-0 עדיין. תראה, שאני מוסרת יותר טובה ממנה, יותר זריזה, יותר מהירה, יותר טכנית, היא מנהלת המשחק יותר טוב, אבל גם את תשכח שיש לה הרבה יותר כלים על המגרש, אז מאוד קשה להשוות. מוקרבנינה בהחלט מוסרת מצוינת, שאם יש לה אזרחות ישראלית ואזרחות ספורטיבית ישראלית, יכולה לדעתי להוסיף גם לנבחרת. בוליגה, עשה את הדבר הנכון בקלות. כן, כמו שאמרתי לך, מלובן, איתם הטקס, 19-11 זה כבר איזשהו פער שאני לא רואה אותו נסגר פה. חיפה ממשיכה כאן על הילוך שיעוט. ניסיון של מולר. כן, לא פגע לה כדור טוב ביד, אבל בכל זאת. מסתדר לה טוב מבחינת הכיוון שהכדור הלך אליו. וז'ינסקה לוקחת את הנקודה הזו. נקודה חכמה, חכמה של וז'ינסקה על הקו הישר. חסימה קלה. חסימה זה אלמנט שחיפה צריכה לעשות אולי ברמה אחת מעל הליגה. ותגלית מחוץ. הלאה, בפנים גדול. על הישר. ראינו מעט מדי מייניטה במשחק הזה. דש הפחם כמעט בכלל לא ראינו. הכדור הזה פותח יפה את הרשת, שאני צריכה להשתמש בו הרבה יותר. אנחנו צריכות לשחק את הנקודה הראשונה, הרביעית והעשירית והאחרונה אותו דבר. אתם הורדתם את הרמה עכשיו. צריך להעלות את הרמה. עד סוף המשחק. אתם יודעות, אנחנו רוצות לנצח, אבל אם לא, לפחות בוא נעשה מטרה קטנה. בוא ננסה לעשות יותר נקודות מהם עד סוף המערכה. אוקיי? צודק, כל מילה בסלע. פשוט הפסיקו להאמין, הפסיקו לשחק איפשהו, הבנות שלו. מחכות שהמשחק הזה יסתיים. כשאתה מגיע למעמד כזה, ואני לא יודע עוד כמה פעמים קופקוף הגיעו לחצי הגמר. הגיעו בפעם האחרונה, אמרנו, לפני 5 שנים. אז אני אומר, אני לא יודע מתי הפעם הבאה תהיה, אז צריך לנצל פה כל דקה על המשטח. שני פחם מעלה את זה, עוד 4 נקודות. 3 נקודות שאנדרושקו לוקחת כאן עוד אחת, עושה את זה בקלות. שים לב, סופי סטריקוב לא קיבלה דקת פרקט אחת.
לא חבל, תגיד לי? שחקנית שהוגלה לחיפה? תשמע, אריה זלינגר צריך להיות מאוד מודאג, מאוד מודאג מהדינמיקה הזאת של שלוש שחקניות חוץ זרות בחיפה, כי כשהוא יצטרך את סופי בקיץ, אני לא יודע אם היא תהיה בכושר משחק. אגב, האם זה נובע לדעתך מזה שחיים קסל לא היה מרוצה מהיכולת של סופי סטריקוב? לא יודע, צריך לשאול אותו למה הוא נקלע לסיטואציה הזאת של שחקנית צעירה שהוא בנה עליה יחסית בשישייה ומוצא את עצמה על הספסל. ‫23-13, המערכה הכי חד צדדית במשחק הזה בצורה בולטת. אוקסנה בוליגה עם נקודת משחק למכבי חיפה, שמתקרבת להופעה נוספת בגמר, בעונה שעברה הפסידה להפועל כפר סבא בגמר. אוקסנה בוליגה. מכת הפתיחה שלה, חיפה צריכה עוד נקודה אחת, והיא בגמר. הקבלה של קופלביץ', וז'ינסקה נחסמת שם, הנה שני פחם, מעלה את קוליקובה, הכדור עדיין במשחק, שירה סגה לים, קופלביץ', מאחור אנדרושקו, ההתקפה של גלד, חיפה מנצחת, 25-13, ועולה לגמר גביע המדינה בכדורעף בשנת 2016, ניצחון צפוי קופקוף תל אביב, היריבה שלה בגמר, תיגמר מוקדם יותר כאן, בעולם הזה בשעה 7:45, כשהפועל כפר סבא תשחק עם עירוני קריית אתא. כן, אז למעשה מערכה אחת טובה של קופקוף, המערכה השנייה הבאה הצליחה לצמצם פערים ולסיים אותה בפיגור 3 נקודות בלבד, 25-22. גם המערכה הראשונה וגם המערכה השלישית, אפשר לומר, כמעט במעמד צד אחד בלבד, שחיפה החליטו שהן לוחצות על הגז, הן ברחו והצליחו לייצר בריחה מהירה. אמרנו, פערי הרמות אמורים היו לייצר לנו תוצאה כזאת, ואכן ניצחו לנו תוצאה כזאת. קופקוף הסתפקו בעלייה לחצי הגמר, הישג מאוד מכובד לכל הדעות. קופקוף תל אביב בסך הכל נתנה הופעה מכובדת בשתי המערכות הראשונות. שמע, בליגה, קבוצה לגיטימית למאבק על המקום הרביעי. לגיטימית לגמרי, וכרגע נראה לי גם שלפי היכולת גם מגיע להם לסיים במקום הרביעי. פעם שנייה, המועדון הזה שהוקם ב-1999, וקבוצת הנשים שלו הוקמה ב-2004, עושה התקדמות יפה בשנים האחרונות, לטפח שחקניות צעירות, שחקניות ישראליות. כן, עשו מאמץ גם להביא זרה עבור מועדון כל כך קטן, זה לא פשוט לעשות את המאמץ הזה. שחקניות ישראליות צעירות לצד ותיקות, יופי של הרכב שם יש לרן גאון. והאולם כאן הולך ומתמלא לקראת ההצגה העיקרית של הערב הזה, כשהפועל כפר סבא תשחק עם עירוני קריית אתא בקרב הגדולות של הכדורעף הישראלי. אני יודע שכבר כמה שנים חיפה רוצה להיות חלק מהמועדון הזה. בואו נשמע את אדווה קוקיזינובר, הליברו של מכבי חיפה. צריך להודות, קשה יותר מדי, זה לא היה, למרות שהיו כמה רגעים מלחיצים. נכון, קודם כל, כל הכבוד לקופקוף, הם עשו עבודה ממש טובה. על הנייר אנחנו יותר טובות, אבל ידענו שאנחנו צריכות לשחק חזק בשביל לנצח ולעלות לגמר. ואתם באמת מרחק בעצם מתואר היסטורי, מרחק ניצחון אחד מתואר היסטורי למועדון הזה, בת מבחוץ העונה. כמה את מרגישה שמכוונים ומתרגשים ובעיקר משתגעים כבר לתואר פה? מהרגע הראשון שדיברו איתי, שהם רוצים שאני אגיע לקבוצה, יש את ההרגשה הזאת שרוצים לעשות היסטוריה. בנו קבוצה חזקה ואני מקווה שיהיה איזשהו תואר. לא יהיה קהל בטוח בגמר. את שחקנית, יודעת, שמסתכלת גם מבפנים וגם מבחוץ הרבה פעמים על מה שקורה על המגרש. איך התרשמת מהחברה החדשה שלכם לקבוצה? היא שחקנית טובה, רואים שיש לה כדורעף. היא עוד צריכה להיכנס לעניינים, אבל אני בטוחה שהיא תעזור לנו. שחקנית טובה. מי את מעדיפה בגמר, כפר סבא או קריית אתא? האמת. זה נראה לי שאני אשאיר לעצמי. קריית אתא? משאירה את זה לעצמי. תודה רבה. תודה לכם. כן, מי שלא תגיע לגמר זה יהיה סיפור לא פשוט, אבל בכל מקרה היום הניצחון של אדווה זינובר והחברות שלה עם מכבי חיפה. כן, בוליגה למעשה הייתה השחקנית הבולטת בשורות חיפה. 59% בהתקפה, 13-22. בוא נשמע את חיים קסל. חיים, תגיד לי מה אתה חושב על המשחק שלכם, כי 3-0 פה תוצאה קצת משקרת, לא? אני אמר לך לפני שקודם צריך להגיע לגמר. זה קשה להגיע כפייבוריטים. לא היינו טובים היום בשום פרמטר, לא מה שהכרנו, לא היינו טובים. ואני חששתי מאוד שזה...
בסוף האיכות, אני חושב שיש לנו איכות יותר גבוהה של שחקניות, וזה בא לידי ביטוי, אבל זה משחק שצריך גם את זה ללמוד, להגיע כפייבוריט גדול ולהביא אנרגיה כמו למשחק שאתה מחכה. לא הגענו מספיק טוב, אבל זה לא חשוב, בסוף צריך להגיע לגמר, שנה שלישית ברציפות שאנחנו שם, זה היה המטרה, להגיע ועכשיו לקחת, כל הדרך אף אחד לא זוכר כלום. אני בטוח שאתה כבר לא מסתפק מרק להגיע לגמר. לא, ממש לא. גם שנה שעברה לא הסתפקנו ולא הצלחנו, והשנה אנחנו מקווים שנצליח. ספר לי על אנדרושקו, איך אתה התרשמת מהמשחק, רגעים ראשונים שלה על המגרש בעצם כשחקנית. אני חושב שהיא עוזרת לנו איפה שאנחנו צריכים. היה עוד הרבה דברים של חוסר תאום, שלא הספקנו לעבוד בין המוסרת ובינה, בקצב התקפה שלה. אבל בסופו של דבר רצינו עוד מנחיתה שיכולה לקוט כדורים גבוהים מקבלה לא טובה, לתת לנו עוד נפח של צד שמאל, את זה היא עשתה בצורה טובה מאוד. גם לה זה משחק ראשון, אווירה חדשה, טמפרטורה חדשה, היא הייתה עם אנרגיה טובה, היא ביקשה את הכדור, זה מה שרצינו, אני שבע רצון ממנה למשחק ראשון. תודה רבה. תודה לכם. כן, דברים ברורים של חיים קסל, הוא לא מתלונן על איכות המשחק, הוא מבסוט מהתוצאה עצמה, וזה מה שחשוב. דווקא כן מתלונן על איכות המשחק. כן, הוא לא ממש מתלונן, הוא ידע שעם זה הוא צריך להתמודד היום. נו, אתה יודע, אין מה לעשות, מה שחשוב היום זה לנצח ולעלות לגמר. הופעה שלישית רצופה בגמר של מכבי חיפה, שהפסידה בפעמיים האחרונות. אני חושב שזאת הנקודה העיקרית בנאום של חיים קסל, הוא כל הזמן מזכיר לעצמו, פעם שלישית בגמר, אנחנו צריכים לעשות את הנקודת גדילה הזאת של המועדון, את הצעד הבא, את המדרגה הבאה לטפס ולקחת סוף סוף תואר, להוריד את הקוף הזה מהכתפיים. כן, ולא יהיה קל מכבי חיפה, שבסך הכל אנחנו רואים את המהלכים מהמשחק הזה. רואים את המהלכים, מכבי חיפה למעשה שלטה בכל שלבי המשחק, בכל שלבי המערכות. למעט פה ושם איזשהו יתרון קטן של נקודה או שתיים של קוף קוף בתחילת מערכה הראשונה ושלישית. אבל בסופו של דבר ראינו שהיתרון האיכותי גם בחסימה, כמו שאנחנו רואים פה את החסימות של חיפה, גם בהתקפה, התקפה פשוט של שתי שחקניות שמנחיתות מעל החסימה של קוף קוף. קוף קוף לא היה תשובות לשני הדברים האלו. הרבה מאוד עוצמה יש לשחקניות של חיפה. אותנו בעיקר מסקרן איך העוצמה הזאת תבוא לידי ביטוי מול כפר סבא וקריית אתא. טוב, סימנו וי על העניין הזה, בואו נסמד גם וי על רעיון עם מאמן קוף קוף, רן גאון. היה קרוב, אבל זה לא מספיק כנראה, בדיוק, קרוב אבל לא מספיק, שתי המערכות הראשונות, במיוחד השנייה, אנחנו היינו במשחק. יש הבדל בין כוח האש של חיפה ושלנו. הצלחנו לדגדג, אפילו לדגדג מאוד. אני מאוד מאוד גאה בהופעה של הבנות שלי. סך הכל רואים את העבודה, רואים את ההשקעה שלהן. מאוד שמח על החיבור, על הביחד, על המגרש, אני חושב שראו את זה. היו רגעים של כדורעף ברמה גבוהה. ניקח את זה ביום שישי, יש לנו כבר משחק מאוד חשוב נגד אבן יהודה בבית, בליגה. אנחנו רוצים להתמודד על מקומות 1-4, להיכנס לשם, אז אנחנו צריכים ללמוד מהשגיאות שלנו. אבל אני רוצה בהזדמנות זאת לברך את מכבי חיפה. הגיע להם, אין ספק, הקבוצה הטובה יותר היום עלתה. אני מקווה לפגוש אותם בהמשך העונה יותר מאשר בסיבוב השלישי, ונראה אז. עכשיו בעצם מתרכזים רק בליגה, כמו שמעת, מקום רביעי, כמה זה יהיה גדול למועדון שלכם? אני חושב שזה יהיה הישג משמעותי מאוד מבחינת המועדון שלנו. עוד אבן דרך, בדרך. תודה. כן, דברים ברורים של רן גאון. יכול להיות מבוצא מהערב הזה, הופעה שנייה בחצי הגמר בהיסטוריה של המועדון, מבקים על המקום הרביעי, אבל הסיפור הגדול, מכבי חיפה עולה לגמר גביע המדינה לנשים בכדורעף לשנת 2016. היריבה שלה תקבע הערב, 6:45, הפועל כפר סבא מחזיקה את הגביע מול קריית אתא. 5 מערכות? ההימור שלי 5 מערכות. אז אמרו לי שיש כאן חומוס נהדר, בוא נעוף לאכול חומוס, שיהיה לנו כוח לשדר את חצי הגמר הבא. אנחנו נפגשים 6:45, הפועל כפר סבא מול עירוני קריית אתא, בשם כל הצוות, אסף אקרמן, סגיד הרם, רן אלובני, מחכים לכם כאן עוד מעט, בהתראות.